שלום לכולם, אני יגאל משעול. בשיעור הזה אנחנו נערוך סקירה כללית מאוד של מלחמת העולם השנייה, ונתמקד בעיקר במהלכים הצבאיים של המלחמה. המטרה היא לתת לכם תמונה כללית של המלחמה. את המצגת תוכלו למצוא כמו תמיד בדף המצגות באתר הייסקול. אוקיי, אז בואו ניגש למצגת שהכנתי. אוקיי, כמו שציינתי, המצגת הזאת נועדה לספק סקירה כללית של המלחמה. אנחנו נראה מי היו הצדדים הלוחמים, מה היו הזירות העיקריות שבהן התנהלה המלחמה, נחלק את המלחמה לכמה תקופות עיקריות, ונתמקד בעיקר במהלכים הצבאיים. מי היו הצדדים הלוחמים? מצד אחד, מדינות הציר, בראשן גרמניה, איטליה ויפן, וכן מדינות נוספות, ומצד שני, בעלות הברית, בראשן בריטניה, צרפת, ברית המועצות וארצות הברית ומדינות נוספות. הזירות העיקריות שבהן התרחשה המלחמה. המלחמה התרחשה קודם כל באירופה, במזרח התיכון, במזרח הרחוק, באוקיינוס השקט ובאוקיינוס האטלנטי. במפה שאנחנו רואים כאן אנחנו יכולים לראות שכמעט כל המדינות בעולם השתתפו בצורה זו או אחרת במלחמה, מלבד המדינות שצבועות בירוק. וכך אנחנו יכולים לראות עד כמה מדובר במלחמה עולמית. אנחנו מחלקים את המלחמה לשלוש תקופות עיקריות. תקופת הבליצקריג, מ-39 עד 42, המפנה, מ-42 עד 43, והמפלות הגרמניות, מ-43 ועד 45. שימו לב ששלושת התקופות האלה מסומנות כאן על גבי הציר, ואנחנו נחזור הרבה מאוד פעמים לציר הזה, עם כמובן הדגשה של הנקודה שבה אנחנו נמצאים. נתחיל עם תקופת הבליצקריג. שימו לב שתמיד התקופה בציר מודגשת. ב-1 בספטמבר 1939 פלשה גרמניה לפולין. בתגובה הכריזו בריטניה וצרפת מלחמה על גרמניה. תקופה זו עמדה בדרך כלל בסימן ההצלחות הצבאיות של גרמניה. בתקופה זו נמצאה גרמניה בשיא עוצמתה הצבאית והמדינית. עוצמה זו נבעה משיטת הלחימה הגרמנית, הבליצקריג, או בעברית מלחמת בזק. שיטת לחימה זו התאפיינה במלחמת תנועה מהירה שהפתיעה את האויב, בלבלה אותו וגרמה לו לאבד את תמונת הקרב. נאמר כמה מילים על שיטת הבליצקריג. השיטה הזאת הייתה מבוססת על מכה אווירית מקדימה, על מלחמת תנועה באמצעות השריון, ועל צנחנים. על כל אלה אנחנו נרחיב בהמשך. הפלישה לפולין. פולין נכבשה בתוך שבועות אחדים בלבד. ברית המועצות ניצלה את ההתקפה הגרמנית ופלשה לחלקה המזרחי של פולין. חלוקת פולין. לאחר שברית המועצות וגרמניה כובשות את פולין, ברית המועצות מספחת את החלק המזרחי של פולין לברית המועצות, גרמניה מספחת את החלק המערבי של פולין לגרמניה, והחלק המרכזי של פולין, שהוא החלק המזרחי שנכבש על ידי הגרמנים, מוקם בו ממשל כללי וגם הוא בשליטת גרמניה. נפילת צרפת. ביוני 1940 פלשה גרמניה לצרפת. גם צרפת נפלה לידי הצבא הגרמני בתוך שבועות מספר. לנפילת צרפת יש משמעות חשובה מאוד מבחינת המשך הדברים, מפני שצרפת היא מעצמה צבאית חשובה מאוד באירופה. בעקבות אירועים אלה נחלקה צרפת לשני חלקים. החלק הצפוני שאנחנו רואים אותו כאן נשלט ישירות על ידי גרמניה, ובחלק הדרומי מוקם שלטון וישי, שלטון שהיה כפוף
לגרמניה. הקרב על בריטניה. ביולי 1940 החל חיל האוויר הגרמני לתקוף את בריטניה. בריטניה הצליחה להחזיק מעמד. בהמשך נלמד על האירועים האלה בהרחבה ונראה איך הצליחה בריטניה להחזיק מעמד. כאן אנחנו רואים את אירופה ערב מבצע ברברוסה, שעליו נדבר מיד, כלומר התקפה על ברית המועצות. עד יוני 1941 כבשו הנאצים שטחים רבים באירופה. מדינות נוספות אשר חששו מהעוצמה הגרמנית חתמו עמה על הסכמי שיתוף פעולה כפויים. הקרב על בריטניה היה הפעם הראשונה שבה לא הצליחה גרמניה לנצח במערכה כלשהי. מבצע ברברוסה. ב-21 ביוני 1941 פלשה גרמניה לברית המועצות, וזאת כמובן בניגוד מוחלט להסכם ריבנטרופ-מולוטוב שנחתם בין שתי המדינות, ועליו למדנו קודם לכן. מאז היו ברית המועצות ובריטניה לבעלות ברית. למרות המחיר הכבד שנדרשה ברית המועצות לשלם, היא הצליחה לבלום את התקדמות הפולשים הגרמנים. אנחנו נלמד על זה בהרחבה בפרקים הבאים. מאפייני הכיבוש הנאצי בברית המועצות. שבויי הצבא האדום, שזה הצבא הסובייטי של ברית המועצות, סבלו מיחס בלתי אנושי שהוביל למותם של מיליונים. האוכלוסייה המקומית הייתה נתונה לשרירות ליבם של הכוחות הפולשים. כפרים נשרפו ובוצעו מעשי רצח רבים באלפי מקומות יישוב. נעבור עכשיו לזירת המזרח הרחוק. אבל לפני שניגש לאירועים של המלחמה עצמה, נאמר כמה מילים על יחסי יפן וארצות הברית בימים שקדמו למלחמה. במהלך שנות ה-30 השתלטה יפן על חלקים מסין ועל אזורים נוספים במזרח הרחוק. ב-1940 הצטרפה יפן למדינות הציר. ארצות הברית ניסתה למנוע את נטיית ההתפשטות של יפן והטילה עליה אמברגו שפגע בכלכלתה. המדינות קיימו משא ומתן דיפלומטי לפתרון המשבר. ההתקפה על פרל הרבור. ב-7 בדצמבר 1941, בעיצומם של המגעים הדיפלומטיים, ובלי להכריז מלחמה, תקפה יפן במפתיע את הצי האמריקאי שעגן בנמל פרל הרבור שבהוואי. כאן במפה אנחנו רואים את איי הוואי שנמצאים בלב האוקיינוס השקט, והחץ הזה מסמל את ההתקפה היפנית על הצי האמריקאי שעגן בנמל פרל הרבור. בתגובה, ארצות הברית הכריזה מלחמה על יפן, ובתגובה הכריזה גרמניה מלחמה על ארצות הברית. שימו לב להתפשטות של המלחמה לאזורים נוספים. אנחנו עוברים עכשיו לקרבות המפנה, שימו לב גם, זה מסומן לנו כאן. קרב מידווי הוא קרב שהתנהל באוקיינוס השקט. בקרב הזה האמריקאים עוצרים את ההתפשטות היפנית באוקיינוס השקט, זה קרב ימי. קרב אל-עלמיין במצרים, זה קרב שבו הבריטים עוצרים את ההתקדמות הגרמנית בצפון אפריקה. וקרב סטלינגרד שבברית המועצות, שבו הצבא האדום עוצר את ההתקדמות הגרמנית. על כל אחד מהאירועים האלה אנחנו נרחיב מאוד בפרקים הבאים. אנחנו עוברים עכשיו לתקופת המפלות הגרמניות, מבצע לפיד. בנובמבר 1942, כלומר לאחר קרב אל-עלמיין, כבשו כוחות אמריקאים ובריטים את אלג'יריה, מרוקו וטוניסיה. שימו לב לתנועה המשותפת מצד אחד של הכוחות הבריטים שמתקדמים ממזרח למערב, ולכוחות האמריקאים שמתקדמים ממערב למזרח, עד שהם נפגשים כאן, ומשם הם פונים לכיוון איטליה, שזו למעשה החזית הדרומית שנפתחת אל מול גרמניה. הפלישה לנורמנדי. מדינות הציר הצליחו לבלום את מתקפת בעלות הברית בחזית הדרומית. ב-6 ביוני 1944 נחתו בעלות הברית בחופי נורמנדי שבצרפת, ובכך פתחו בחזית מערבית. סיום המלחמה באירופה. בעלות הברית התקדמו לעבר גרמניה ממזרח וממערב.
במאי 1945 נפגשו צבאות בעלות הברית המערביות עם הצבא האדום על אדמת גרמניה. כאן במפה אנחנו רואים את החיצים מכיוון מזרח, מברית המועצות לעבר גרמניה, ומצד שני החיצים האלה מסמלים את ההתקדמות של הכוחות הבריטים והאמריקאים, כאשר כולם בסופו של דבר נפגשים כאן על אדמת גרמניה. התמשכות המלחמה ביפן. שימו לב שאנחנו קוראים לתקופה הזאת תקופת המפלות הגרמניות, אף על פי שגרמניה כבר יצאה מהמלחמה. במזרח הרחוק נמשכה המלחמה גם לאחר כניעת גרמניה. עד יולי 1944 הצליחה ארצות הברית להשתלט על האוקיינוס השקט, לאחר שכבשה איים רבים מידי יפן. אולם הישגים צבאיים אלה היו כרוכים באבדות כבדות לכוחות ארצות הברית. כניעת יפן. כדי לגרום להכנעתה המהירה של יפן, החליט טרומן, נשיא ארצות הברית, להטיל עליה פצצת אטום. ב-6 באוגוסט 1945 הוטלה פצצת האטום על העיר הירושימה שביפן, אולם גם צעד זה לא הוביל לכניעת היפנים. ב-9 באוגוסט הוטלה פצצה נוספת על העיר נגסקי. ב-15 באוגוסט 1945 הסכימה יפן להיכנע. במהלך מלחמת העולם השנייה נהרגו מעל 50 מיליון בני אדם, רובם אזרחי בעלות הברית. בין ההרוגים האזרחים נמנו כ6 מיליון יהודים, אשר נרצחו בידי הנאצים. המצגת הזאת ממוקדת בעיקר במהלכים הצבאיים, ולכן לא עסקנו בנושא של שואת היהודים, אבל אנחנו נרחיב עליה מאוד בפרקים הבאים. עד כאן. אני מזכיר שוב שהמצגת נמצאת באתר הייסקול. סיימנו. להתראות.